היי, שמי ארז מורביה מ-Inside Out AI, ואני רוצה להראות לכם היום כלי מגניב שנקרא Jira Insights. זה כלי שלמעשה שולף את המידע הארגוני שלנו על גבי צוותים או קבוצות, ונותן לנו אינסייטים על מנת לשפר את הצוותים והקבוצות שלנו. אני מאמין שאנחנו נמצאים בעידן שאנחנו מוצפים במידע, והחוכמה היא לא לתת יותר מידע, אלא למקד את המידע באמת לאקשנס שיובילו אותנו לשיפור. וכשאני מדבר על צוותים בספרינטים זה שיפור של דליברי, זה אומר יותר דליברי יותר מהיר ובקואליטי, ולמעשה הכלי הזה שולף בעיקר מספרים, הוא לא שולף קונטנט, מנתח אותו ונותן לנו לפעול על פי best practices, כי הרבה פעמים אנחנו אומרים לצוותים, אנחנו רוצים יותר דליברי, אנחנו רוצים דליברי יותר מהיר, אנחנו רוצים אותו בקואליטי, אבל הם לא יודעים בדיוק איך להגיע לשם, והכלי הזה פשוט נותן להם הנחיות מבחינת best practices בעולם האג'ילי על מנת להגיע לשם. אז בואו נצלול ונסתכל על הכלי הזה. למעשה הוא עובד על פילטר מסוים שאתם מגדירים לו, ונותן ציון לצוות על פי קריטריונים מסוימים, כשאנחנו נראה פה את הקריטריונים. אז קודם כל יש מידע כללי שאומר מה הספרינט שאני עובד בו, כמה אנשים יש לי בתוך הצוות לפי הפילטר שבחרתי, ה-total working days שיש בספרינט, וכמה ימים נשארו לספרינט מבחינת משך זמן. למעשה הוא נותן פה איזשהו ספרינט health, שנותן לנו אינדיקציה על קריטריונים מסוימים או best practices שאנחנו צריכים לעקוב אחריהם, ניתן לראות את זה גם פה בטקסט כתוב, ולמעשה כשזה אדום זה אומר שזה משהו שאנחנו יכולים לשפר אותו, או צהוב זה גם משהו שאנחנו יכולים לשפר אותו, ואם הוא ירוק אז זה משהו שאנחנו עומדים ב-best practice. אז אם נסתכל פה, יש פה קריטריון שנקרא Active Epics, כמה אפיקים אנחנו עובדים עליהם במקביל, כשפה רואים 9 אפיקים על סדר גודל של 8 אנשים זה יותר מדי. אם אני לוחץ פה קליק, הוא מביא אותי ופותח לי JQL בג'ירה, האינסטנס שלי מחוץ לאפליקציה הזאת. שוב, האפליקציה הזאת לא שומרת תוכן, היא שומרת רק מספרים, לכן היה חשוב לי שכל מידע שהוא יותר רגיש ייפתח בקלאוד אינסטנס שלכם. הרשיו בין סטוריז לטאסקס, אם זה לא עומד ב-best practices, אז נסבע באדום. שוב, ה-best practice אומר בסביבות ה-80-20, פלוס מינוס 10%. אם אתם חורגים מזה, הוא אומר לכם שיש פה חריגה וצריך להסתכל על זה. Unestimated issues, נכנסנו לספרינט עם Unestimated issues שצריך להשלים אותם. האם אנחנו on track, off track או slightly off track, לפי אינדיקציות או לפי קריטריונים מסוימים שהוא כותב לנו פה. האם יש לנו large items בתוך הספרינט. large items זה אייטמים שהם גדולים מחצי גודל הספרינט, אפשר לראות את הפילוח שלהם פה, וכל היסטוגרמה פה היא קליקבל כדי להגיע אל המידע. סאב-טסקים, האם אנחנו משתמשים יותר מדי בסאב-טסקים, מה שאומר שאנחנו עובדים בשביל הטול במקום שהטול יעבוד עבורנו, גם כן אינדיקציה פה. ולמטה למעשה אנחנו רואים פילוח של הצוות לפי בן אדם, לא לפי טים או ספרינט, לפי בן אדם, מבחינת ההתקדמות שלו גם במספר הטיקטים וגם בסטורי פוינטס. כשאם יש מישהו שלוקח יותר מדי עבודה במקביל עליו, זה נצבע באדום וניתן לעשות על זה קליק ולראות מה העבודה, כי זה אינדיקציה לעבודה אולי שהיא תקועה קצת, ונותן כמובן את הטוטל ואת הבטם ליין עבור הצוות או הקבוצה. אם ניקח עכשיו קבוצה נוספת לדוגמה, ונבקש לעשות generate summary, הצוות הזה למעשה קיבל ציון של excellent, אפשר לראות שרוב הדברים אצל הצוות הזה הם ירוקים, ועדיין יש לו דברים שהוא יכול לטפל בהם שהם אדומים, שהוא יכול פשוט לעשות קליק ו-to take action. זאת אומרת, המטרה היא שראש צוות, ראש קבוצה יגיע לאפליקציה הזאת, יחפש את האדומים, יקליק עליהם וישפר אותם. simple as that. זה חופשי, תשתמשו בזה, אם יש לכם רעיונות לשיפור, תשלחו, יש כפתור של get an idea, תכתבו, נשתדל לממש, מקווה שזה ישפר לכם את הדליברי, שוב, best practices שאמורים לשפר את ה-KPIs, שזה יותר דליברי יותר מהיר ובקואליטי. תהנו.